הנפוץ ביניהם זה 100 פול דופלקס, אתם זוכרים? האלף דופלקס, אוקיי? זה חלק מהטכנולוגיה של האינטרנט. יש גם... מה זה אינטרנט? אינטרנט? זה כמו אינטרנט, רק אין... לא, זה לא אינטרנט. הכרטיס רשת שלך, אוקיי? עובד בטכנולוגיה, אוקיי? של אינטרנט. אם תיכנסי למצגת, יש לך פירוט קצת יותר איך הטכנולוגיה הזאת עובדת, איזה סוגים יש. היה גם ממש איזושהי שקופית שמראה איזה עוד תקנים היו בואי נאמר, לא אמרת לי מה זה האינטרנט, כאילו אמרת לי, טכנולוגיה תקשורת. כאילו, דרך מה הוא טכנולוגיה. אוקיי, טכנולוגיה לתקשורת לכרטיסי רשת. תקן. אוקיי? זה כמו שתשאלי אותי, מה זה וולט? או מה זה... תחשבי שזה איזשהו תקן, איזושהי טכנולוגיה לכרטיסי רשת. היום, את לא תראי עכשיו פתאום כרטיס רשת שלא יודע, עובד בתצורה, לא יודע, מחובר עכשיו עם חוטים, לא יודע, עם חוטי בד. את לא תראי דבר כזה, נכון? זה לא התקן. התקן זה כבל RJ45 שמחובר בתוך הכרטיס רשת, אוקיי? אז זה ככה לגבי האינטרנט. יש את הטוקן רינג. יש סיבה שאתה פשוט המזגן הוא חבל. מה אתם רוצים? לא, מזגן.